שלום לכם, אנחנו בתוכנית נוספת מאחורי הקלעים של עסקים בישראל. והיום יושב על ידי איש שפגשתי לפני כשנתיים, היה אחד המורים הראשונים שלי בדרכי החדשה בפייסבוק, עולם לא נודע, שהכרתי אותו בזכותו. עמרי רווח. שלום עמרי. אהלן. שלום שלום. שלום וברכה. אני רוצה להיות פה. כן, כן. איך מעגלים נפגשים בסופו של דבר. אז למה בעצם ביקשתי מעמרי לבוא להתראיין? מכיוון שפייסבוק ממש מאוד משמעותי עכשיו בחיים שלנו, ולעמרי יש דעות מאוד נחרצות בקשר לתפקיד של פייסבוק, והוא כמובן חושב שפייסבוק תורם לרווחה של הלקוחות ושל העובדים, ובעצם משפיע על עולם העסקים לטובת הלקוחות והעובדים. אז בוא תתחיל עמרי, קודם כל תציג את עצמך, ואחר כך אנחנו נדבר על הנקודה העיקרית. אוקיי, אז אני מדריך, כמו שאמרת, אני מדריך עסקים לשיווק בפייסבוק כבר שנתיים וחצי, שלוש, הייתי בין הראשונים שנכנסו, שתחילו לדבר על שיווק בפייסבוק, ואני מוביל לדבר, את זה רגע, נסדר את זה ככה, שומעים אותו, אוקיי. בסדר, אוקיי. ובעצם פתחתי יצרתי ערכות הדרכה, פתחתי תוכניות ליווי. היום אנחנו גם פותחים, היום אני מסיים הרשמה לתוכנית ליווי חדשה. תוכנית ליווי של בעלי עסקים שרוצים ללמוד איך להתנהל בפייסבוק. להתנהל בפייסבוק, הפעם בתוכנית הזאת זה גם מעבר. זה בכלל, אני מביא את כל הידע שצברתי בעולם העסקים, ונותן להם מעטפת מלאה גם מסביב, גם לשיווק והניהול וההתנהלות הפיננסית, דרך הידע שלי ודרך מומחים נוספים שיגיעו לתוכנית הזאת. ולמעשה קבוצה תומכת לבעלי עסקים שהתחילה מידע מאוד ממוקד בפייסבוק, כן. אבל התרחבה לדברים נוספים שבעלי עסקים זקוקים להם, בעלי עסקים קטנים שהם בתחילת דרכם, על זה אתה מדבר? בתחילה ולא רק. יש שם גם עסקים שהם כבר, שיש להם פעילות גבוהה וגדולה, והם מבינים את החשיבות של להיות בתוך קבוצה תומכת, בתוך קבוצה שנפגשת אחת לחודש, בתוך קבוצה שנפגשת עוד פעם בחודש באינטרנט, בוועידות וידאו, ויוצרים העשרה וסיעור מוחות ביניהם. ממש כמו בפייסבוק, אלא שבפייסבוק אנחנו נפגשים הרבה יותר מאשר פעם בחודש, וגם לא רק פעם ביום, אלא פייסבוק הפך להיות איזושהי מחלה מדבקת נקרא לזה, או שמשהו טוב מדבק. כשאתה אומר ויראלי, אז אני ישר חושבת על מחלות, אני ככה צריכה לשנות את הטרמינולוגיה שלי. לגמרי, ויראליות הפך להיות ממש משהו מאוד חיובי. משהו חיובי. תראה, פייסבוק נכנס ושינה לנו את החיים, אנחנו לא לגמרי מבינים עד כמה. כי אנחנו נמצאים בתוך התהליך ולפעמים קשה לראות מה השינויים שנוצרים שאנחנו בתוכו. אבל בעיקרון הוא העשיר את כולנו, הוא העשיר את כולנו במדד, לא בכסף פיזי, אלא במדד שאנחנו עד עכשיו לא תמיד היינו מודעים אליו. מדד שנקרא הון חברתי. הון חברתי. ובעצם כשבודקים על הון חברתי, מי שיכנס גם לקרוא בוויקיפדיה או בתחום, או בספרי הסוציולוגיה, אז מבינים שככל שיש לנו הון חברתי, אנחנו יכולים להשיג את המטרות שלנו יותר, אנחנו יותר בעלי השפעה, אנחנו בעצם, וגם כל תחום האושר שלנו, הבריאות שלנו, הכל עולה בזכות ההון החברתי. תרחיב קצת על המושג הזה, הון חברתי, כי זה נשמע כמו איזו סיסמה יפה, אבל אני בטוחה שיש מאחורי הרבה דברים. ההון חברתי מדבר על החוזק ועל כמות הקשרים שיש לנו עם אנשים שהם לא קשרים של אני כמה ידידים או כמה אנשים יש לי בטלפון שאספתי מכרטיסי ביקור, אלא אנשים שבאמת שהם סביבנו שאנחנו יכולים להתייעץ איתם, שאנחנו יכולים לדבר איתם על הרגשות שלנו, שהם יעזרו לנו אם הם יראו את בין אם נרים להם טלפון ונבקש, או בין אם הם יראו סטטוס שלנו שמבקש עזרה. אבל עד לפני שנתיים בערך, אנשים כאלה היו רק אנשים שבאמת אנחנו מכירים, או מהבית ספר, או מהעבודה, או כמובן בני משפחה. נכון. ופתאום הפייסבוק נהיה זירה שבה כל אחד מכיר את כל אחד, בלי שבכלל הוא מכיר. נכון. ומתייעץ, ואני לא יודעת אם מטלפן, אבל מתייעצים, מספרים על רגשות. בהחלט. פתאום פייסבוק יצר מצב שגם הקשרים שהיו לנו הם הרבה יותר עכשיו, הרבה יותר
אינטנסיביים זה לא המילה, אבל הם הרבה יותר זמינים עבורנו. כלומר, זה לא כבר אנשים שהכרנו מהתיכון, ובשביל לשמור איתם על קשר, היינו צריכים פעם בשנה להרים טלפון בראש השנה ולברך אותם. עכשיו, או ללכת פעם בשנה למפגש מחזור. או אפילו לבוא ולהיפגש פיזית, כן. כן. עכשיו אנחנו ממש, כלומר, אנחנו חברים בפייסבוק, אנחנו רואים מה קורה איתם, הם רואים מה קורה איתנו, וכשמישהו צריך, אז אנחנו במרחק קליק אחד מאותם אנשים. זה לגבי הקשרים שהיו לנו. הקשרים החדשים שהוא יצר, אז באמת הסביבה הזאת של פייסבוק מאפשרת לנו, כמו שאת אומרת, לדבר עם להיות בקרבה עם אנשים שאנחנו לחלוטין לא מכירים. כלומר, אם ניכנס לקבוצת עניין מסוימת, אם זה סביב עכשיו יש לי כמה קבוצות ששמתי לב ככה שלאחרונה אני יותר עוקב אחריהם. קבוצה אחת זה טבעונים ומתעניינים. אני לאחרונה הפכתי להיות טבעוני, ואני רואה מה קורה שם. אנחנו נדבר על העניין הזה שאמרת בחצי מילה, כן, אחר כך. אוקיי. אני רואה איך אנשים שהם, ברגע שהם מפרסמים שם איזו שאלה על טבעונות, אנשים אחרים שמחים מאוד לעזור להם, כאילו הם היו חברים הכי טובים שלהם, וללכת עבורם ולבדוק באינטרנט, ולמצוא את המאמרים או למצוא את הווידאוים, ולתת להם את ההסברים שהם רוצים. קבוצה אחרת זה, שנקראת, מישהו צריך משהו? צריך משהו. אוקיי. צריך משהו מלא. הצטרפתי אליה אתמול. סימני שאלה. כן. שגם הצגתי בכנס האחרון. כן, כן, משהו. ממשין וו, צריך משהו. כן. כן, קבוצה שיש בה איזה 8,000 חברים, ובאמת, איפה אני צריך לרדת מהטרמפ, כי אני עכשיו בדרך מירושלים להרצליה, ואני צריך להגיע לבית שען, אז איך עושים את זה? ורצו שיעדו לך לפני שמגיע הצומת. ועד שאלות של קניתי מחשב, אני רוצה לקנות כזה וכזה מחשב, זה המפרט, מי יכול לייעץ לי? יפה. ואנשים שמחים לעזור. אז זה נקרא הון חברתי. היכולת הזאת היא להתלכד, אפילו שאנחנו לא מכירים פורמלית. הדגש בהון חברתי זה על הקשרים שאנחנו יותר, על אנשים שאנחנו יותר מפתחים איתם קשרים. אבל צריך לראות עכשיו איך המושג, בעצם להבין שהמושג מתרחב דרך אנשים, גם אנשים שהם זרים לנו ולא יצרנו את הקשר מעולם, אבל יכולים להירתם אלינו כרגע בשניות. אוקיי, אז עכשיו אתה אומר שפייסבוק משפיע על עסקים. כן. הוא משפיע על עסקים בצורה כזאת שהעסקים נוטים יותר לטובת הלקוחות שלהם ולטובת העובדים שלהם. אז לקוחות תסביר, כי זה אולי יותר טריוויאלי, ואחר כך נעבור לעובדים. אוקיי, אז יש פה איזה ככה, אנחנו נמצאים בתהליך של שינוי. מעט מאוד לקוחות עסקים כבר פועלים יותר עבור הלקוחות והעובדים שלהם, וזה משהו שהוא עדיין בעתיד שלנו, אבל מה שקורה זה שעכשיו זה הזמן לעסקים להתחיל להבין שהסיטואציה השתנתה לחלוטין. שהכוח של הלקוחות שלהם הוא עכשיו הוא הרבה הרבה יותר גדול. לא, אתה אומר שלא הרבה עסקים עוד הבינו את זה, זה לא. מה שאתה אומר? אוקיי. כן, זה משהו, כלומר זה משהו, אנחנו שואטים לשם כרגע, וזה יוצר הרבה בלגן כרגע אצל עסקים שפתאום מגלים שמישהו שכתב לה איזה תגובה בסטטוס, איזה סטטוס כנגד המוצר שלהם, הרים איתו יחד מאות מהחברים שלו, ועכשיו הם כולם צובעים עליו, על הדף שלהם. אבל איך הם יגלו אם אפילו לא פתחו דף בפייסבוק? למשל, אופיס דיפו, באתי יום אחד מחוממת, הולכים לתבוע אותי מאופיס דיפו? באתי יום אחד מחוממת על איזה מוצר שלא אהבתי מה שאמרו לי עליו. כן. אין להם אפילו דף פייסבוק. אז כיתרתי אצלי בדף וזהו. הם עשו בשכל, פשוט אין להם דף פייסבוק ואף אחד לא יכול לשאות עליהם כמו שאתה אומר. הם לא כך עשו בשכל כי החברים שלך ראו את התסכול שהיה לך, והם, אם הם רוצים או לא רוצים, הם קוראים לזה בקבלה, האמת שאני לא, אני אשתמש במושג מהקבלה, אני מקווה שאני לא מושג מהקבלה, אוקיי. הם קונים את הרצון שלך, כלומר הם כאילו קונים את הדעה שלך לגבי אופיס דיפו, ובין אם רוצים או לא רוצים, הם קיבלו את החוויה, הם חוו דרך הסטטוס שלך את חוויה שהיא לא עוצמתית כמו שאת חווית, אבל במידה מסוימת, והרבה מהם עכשיו, או חלקם יעדיפו ללכת לאלטרנטיבה, כמו שאת כנראה תעדיפי ללכת לאלטרנטיבה. ואם היה להם דף פייסבוק לאופיס דיפו, מה היה קורה?
אם היה להם דף פייסבוק, או אם הם היו קשובים, הם היו יכולים, את היית יכולה קודם כל לכתוב את התלונה הזאת על הדף, או היית יכולה... חיפשתי לעשות את זה, כן. או היית יכולה לפרסם את אותו סטטוס אצלך בפרופיל, אבל לתייג את הדף שלהם, ואז הם היו מקבלים התראה שדיברת עליהם. לתייג זה לכתוב את השרודל עם השם. כן. אוקיי, ואז מי שתייגתי אותו מקבל הודעה שכתבתי עליו. מקבל התראה. ואז עם מחלקת שירות לקוחות איכותית, הם יכולים לפנות, אפילו להגיב על הסטטוס שלך ולכתוב דקלן, מצטערים שהיה לך חוויה קשה, נשמח לראות מה אפשר לעזור, צריך קשר עם. אז מה שאתה אומר שהשתמשת בשירות לקוחות איכותי, אז כנראה שמי שאין לו דף פייסבוק, יש לו בעיה עם האיכות של השירות? שיש את השירות הלקוחות של העולם הישן, של שירות לקוחות שבסדר, הלקוחות מתלוננים, הם לא באמת מזיזים לנו, אין להם כוח, אין להם השפעה, הם לבד, הם יוצאו לתסכולים שלהם מול הטלפון על הטלוויזיה, ולא נורא, יבואו לקוחות אחרים. עכשיו כבר אי אפשר להגיד את זה יותר. עכשיו, כלומר, אנחנו נמצאים באמצע תהליך, זה הולך ומתגבר. הכוח שלנו הולך וגדל, של האזרחים, של הלקוחות. מפני שכל אחד שומע את מה שהשני אומר, ואתה אומר, הוא קונה את הדעה שלו, הוא בתת מודע או במודע, שומע את החוויה והיא נקלטת אצלו. כן, ואם הרבה אנשים חווים שירות קשה מעסק ספציפי, אז במוקדם ובמאוחר יקומו קבוצות נגד אותו עסק, או מישהו ייקח את זה עוד יותר קדימה, מישהו שבאמת יאבד דפיוז וייצא עם אירוע של החרמת הקוטג' או החרמת אופיס דיפו. כן. והם ירגישו את זה מאוד בגדול. אז אנחנו נצא מפה קודם כל עם המלצה לאופיס דיפו לפתוח דף הפייסבוק ורצו מהר. כשאני פרסמתי על סטטוס על אחד מחברות האשראי, את הסטטוס, אני בדרך כלל משתדל מאוד למנע מדברים שליליים בדף שלי, אבל חוויתי איזה תסכול ארוך של 42 פעמים לשמוע תקליט של חצי דקה, אובר ועוד, שוב ושוב, בהמתנה על הקו, ופרסמתי את זה בדף שלי בפייסבוק, למחרת התקשרה אליי, היו שם איזה 40, מיד 40 לייקים וכמה תגובות, ולמחרת התקשרה אליי מנהלת בקרת האיכות של אותה חברה. אז זה הכוח של הצרכנים כאן. כן. אז זאת אומרת שהחברה, אם ככה, רואה את התגובה של הצרכן וישר פועלת לטובתו, ובזה הכוח. ולמי ש... כן, עכשיו, אלה מקרים עדיין... כך זה צריך להיות וכך זה יהיה בעתיד. וזה הכוח שבעצם נוצר כאן. אחד מהדברים שקורים ברגע שלאזרח יש הרבה יותר כוח, זה שהשירות הלקוחות יהפוך בהדרגה להיות יותר איכותי. אני צופה שבעתיד אנחנו גם... אנחנו התרגלנו ככה לתקשורת שהיא רק דרך הטלפון, רק לשמוע את הקול של הבן אדם השני. כן. וזה מתוך מגבלות הטכנולוגיות, אבל בעצם עכשיו הטכנולוגיה מתפתחת לרמה שאנחנו שוב יכולים לראות את האנשים. היום זה עדיין קצת מסובך, כלומר אייפונים יכולים לעשות את זה, אבל צריך ששניהם יהיו באזור וי-פיי. בתוך שנה, שנתיים אנחנו נוכל מאוד בקלות לעשות שיחות וידאו עם כולם, אני צופה שגם... אז כבר אי אפשר לבוא למחלקת שירות עם הפיג'אמה והכפכפים? כן. אוקיי. ומצד שני, כשנתקשר לדבר עם פקידה בבנק או בחברות האשראי או הלוואי במוסדות הממשלתיים גם, אנחנו נראה אותם והם יוכלו לראות אותנו. ואז התקשורת כבר תהיה הרבה יותר אישית והרבה יותר אכפתית מאשר לשמוע מישהו מנותק ובכלל לא לראות אותו ולהסתתר מאחורי מסך. זאת המגמה גם בפייסבוק, לעשות טכנולוגיה כזאת דרך הפייסבוק, שאפשר לעשות שיחות... בפייסבוק כן, לא הרבה יודעים, אבל יש שידורי וידאו, אפשר לעשות שיחות וידאו. אוקיי. כרגע באחד על אחד. בפייסבוק עצמו, כן. כן, צריך פעם אחת להתקין, להפעיל את זה, ואז זה עושה איזו התקנה של איזה תוסף לדפדפן. ואחרי זה זה מאוד קל לדבר עם כל החברים בשיחת וידאו. אוקיי. זה שיתוף פעולה של פייסבוק עם סקייפ, עדיין מדי פעם קצת קורס, אבל... הוא תינוק, הוא לומד ללכת. כן, זה גם... ולמה פייסבוק, אם ככה, הוא משפר את התנאים של העובדים? הבנו על הלקוחות, מה עם העובדים? העובדים, מאותה סיבה שהכוח שלהם גם עולה, שהכוח שלהם... עולה בזה שהם מחוברים לחברים שלהם, שהם מחוברים לעובדים, לבעלי מקצוע דומים
מחברות שונות, דרך קבוצות, קבוצות מקצועיות. התחרות על העובדים גדולה יותר, כי הם יודעים מה קורה אצל החברות. גם התחרות עולה, אבל גם בעצם העצם זה של העובד, אם העובד עכשיו מתוסכל, אז זה כבר הופך להיות, הופך להיות טבעי שאנשים מביאים, או זה בהדרגה. כלומר, הדברים שאני מדבר עליהם עכשיו, זה דברים שאנחנו, שאפשר לראות אותם אצל חלק מהאנשים, וזה דברים שאנחנו, שעוד 4-5 שנים הם יהיו ברורים מעליהם. אז אפשר לראות שיותר ויותר אנשים משתפים אפילו ברמה יומית את הרגשות שלהם בפייסבוק. אנשים משתפים רגשות מתוך מקום העבודה? בכלל, okay. מהחיים הפרטיים, היום יצא לי לפתוח את הפייסבוק ולראות כמה אנשים מאוד, כאילו, ששיתפו את הסטטוסים על התסכול של סוף החודש או תחילת חודש, או אתגרים כלכליים, וממש כאילו, אנשים פותחים את הלב יותר ויותר בפייסבוק, ולכן, אם עובד ממורמר אצלך כל הזמן, באופן טבעי משתף את את הדברים שלו בפייסבוק, אז זה יהיה מאוד, זה משפיע ריצה ומאוד ברור לגבי לגבי ההשלכה על החברה שבו הוא מועסק. משפיע על תדמית החברה. כן. עכשיו, okay. אנחנו כאילו צריך להבין פה שאנחנו באים מתוך עולם שבו שמרנו לעצמנו את הרגשות, ולא משנה מה קרה בעבודה, אנחנו סוגרים את זה איפשהו, ומתנתקים מזה, ומנהלים את החיים, ואולי ככה מוציאים כיתור עם איזה חבר טוב, או עם בן בת זוג. אז היום אנחנו שופכים את זה בפייסבוק. היום אין, כן. הכיתור לא מספיק להיווצר, כי אנחנו מיד את יותר ויותר אנחנו שופכים מיד את מה שקורה לפייסבוק. כן. וזה גם מרפא. זה כן, בהחלט. אנחנו נצא מיד לשיר. השיר הוא של להקת הדור האחרון, אתה תכף תסביר לנו מה הקשר שלך ללהקה, והשיר נקרא הכל בידיים שלי, אולי במקלדת שלי בפייסבוק. בבקשה. Let's go.
שלי. חזרנו אליכם, קנדי קלאמור ועל ידי עומרי רווח, ואנחנו מדברים על פייסבוק ועל מה שהוא עושה לעסקים. אוי ואבוי, הם צריכים ללכת לקראת הלקוחות ואפילו לקראת העובדים שלהם. אז דיברנו על כל הנושא הזה של ההון החברתי ועל זה שאנשים כותבים סטטוס ואז אחרים סופגים את החוויה הזאת, ולכן חברות, מי שלא עושה את זה אז יעשה את זה, אבל החברות הולכות יותר לקראת הלקוח ודואגות לטפל ביותר מהר. כן, חברות שמבינות את זה, החברות הגדולות יש להם כבר צוותים לפעמים של 30 אנשים שיושבים על ה... 30 אנשים במחלקה חדשה, מחלקת מדיה חברתית, יושבים על פייסבוק, עונים לאנשים על שאלות. אחד מהדוגמאות זה בזמנו הדף של הוט, שיש להם, ואחר זה יפתיע אותי, אבל אחר כך שראיתי את היה להם שם שירות מצוין בדף. נכון, אני שלחתי להוט הודעה דרך אתר האינטרנט, כי שם משהו לא הסתדר. 3 ימים הם לא חזרו אליי, ואחרי 3 ימים נשברתי ונכנסתי לדף הפייסבוק שלהם. כמה דקות זה לקח? בערך 3, עד שמי שהתקשרה אליי, 3 דקות, לא יאומן. לגמרי, זה הבנה מאוד נכונה של המדיה הזאת, שהיא מהירה, היא דורשת יותר. עכשיו, צריך להבין שזה גם לפי גודל העסק. אם מישהו יכתוב על הדף שלי, שהם יודעים שאנחנו עדיין עסק של 3, 4, 5 אנשים, הם לא מצפים שאני ב-12 בלילה יענה להם, או ביום שישי בצהריים יענה להם על השאלה שלהם. אבל, כלומר, אנשים גם מבינים לאן הם נכנסים, אבל הם נכנסים לאתר, לדפים של החברות הגדולות, כאלה שמחזיקות בכל מקרה שירות לקוחות של 24/7, שם אנחנו מצפים לקבל תגובות לא כעבור כמה ימים, אלא בתוך כמה שעות, זה זמן סביר לתגובה. כן, זאת אומרת, כל זירת השירות עוברת עכשיו לפייסבוק, במקום לאתר, באינטרנט, אלא לפייסבוק. והאתגרים החדשים זה, בגלל שחלק מהשיחה הזאת מתנהלת באופן פומבי, אז האתגרים של אנשי שירות הלקוחות, וגם של מנהלי השיווק, אגב, זה לסגל יכולות חברתיות, לסגל אסרטיביות חברתית, זה לדעת, איפה ללכת לקראת הלקוח, איפה להגיד לו אתה צודק על פני הקיר, ואיפה להגיד, ואיפה לעדן כי הבקשה של הלקוח מוגזמת. ואנשים האלו צריכים ללמוד איך לתקשר עם בסביבה החדשה הזאת, המאתגרת הזאת. כן. אבל אני רוצה עכשיו לשחק את התפקיד של הצד השני, שטוען שפייסבוק זה בזבוז זמן, ושבמקום לשים אנשים שיתנו שירות יותר טוב, אז מושיבים 30 אנשים במחלקת הפייסבוק ומבזבזים את הכסף של הלקוחות. שפייסבוק יוצר כל מיני בזים שהם בעצם שום כלום ומעסיק אותנו, כל העצומות האלה שמתרוצצות. אתה דיברת על הון חברתי, אז אנשים מוכרים עכשיו נגד כל דבר, ופעמיים ביום אני מקבלת איזה עצומה על הקיר. טוב, אני קצת הגזמתי, אבל יש אנשים שמקבלים עצומות כל הזמן. ראינו את המאבק החברתי שהיה עם האוהלים ברוטשילד, שהוא התנהל גם דרך הפייסבוק. בסוף הכל זה מתנסס. זה כל העולם שנדלק דרך פייסבוק, כלומר, מתוניס ו... נדלק ומה קרה? חלק כבר כבוי. חלק כבוי, חלק התחלף השלטון או בדרך. כן. אז רגע, הלכת איתי רחוק להתחלפות שלטון. בארץ עוד לא מתחלף שלטון דרך הפייסבוק, אבל עדיין, אני אומרת שאנחנו הישראלים עוד פרווה. אנחנו מוכרים כל עוד זה כרוך בהקלדה, אבל ברגע שצריך לצאת מעבר לפן הזה של הפגנה אחת או שתיים, אז המחאה הזאת התמסמסה. מה אתה אומר על זה, על הנושא של בזבוז הזמן גם, דבר איתי גם על זה. וגם, שכחתי עוד דבר, אני ככה אכניס הכל ביחד, זה יצר עבור בעלי עסקים המון בלבול. בעלי עסקים כבר לא יודעים מה לעשות, להיות בפייסבוק חצי יום, לא להיות חצי יום, ואז מה נעשה, נעבוד, לא נעבוד. ויצר עבודה להרבה אנשים שצריכים להדריך בעלי עסקים על הפייסבוק. אז אוקיי, נתחיל רגע מבעלי עסקים. בעלי עסקים חייבים ללכת וללמוד איך לעבוד במדיה הזאת. זה כבר עובדה, אי אפשר להתעלם ממנה. הם לא יכולים לבוא עם הידע הישן של עולם השיווק,
שעבד בעיתונים ועבד אולי בטלוויזיה ועבד אולי בלוחות מודעות ולנסות לפעול באותה שיטה בפייסבוק, זה לא יעבוד, זה יהיה בזבוז זמן. מישהו כתב לך לאחרונה על הדף שלי בפייסבוק שיש לו 5,000 אוהדים בדף והוא לא ראה מחירה אחת מזה, פייסבוק זה בזבוז זמן, המלך הוא עירום. נכנסתי לדף שלו, ראיתי את הצורה שבה הוא עובד, וככה מאוד בעדינות ניסיתי לכתוב, לא תשמע, יש, כאילו, זה לא עובד, כי 1, 2, 3, 4, 5, כאילו, היה שם כל כך הרבה טעויות, היה שם ממש גישה של הנה המוצר, הנה המוצר, תראו את המוצר, תראו את המוצר, תראו את המוצר, בלי קריאה לפעולה, בלי לייצר שום שיחה, בלי, היה שם, זה מה שאתה מדבר לרכוש איזושהי התנהלות חברתית שלה. בלי ליצור מעורבות של האוהדים, לא היה סיכוי שתהיה מחירה מהדף שלו, וכתבתי לו את זה. ואחר כך התברר שהוא גם סמנכ"ל שיווק בחברה, אבל זה לא משנה מה התואר של הבן אדם, אם הוא לא למד, אם הוא לא הבין את המדיה החברתית, זה לא יעבוד לו וזה יהיה בזבוז זמן. ויש כל מיני אסטרטגיות שונות, כלומר אפשר ללכת ולהיות דרך פעיל בפרופיל ומשם להפוך להיות אוטוריטה, ואפשר להיות לקחת דף אוהדים ולעבוד איתו ובכלל להכניס אנשים לרשימת דיוור מהדף. אז זה מה שאני אומרת, הפייסבוק יצר לנו בלבול שלם, היה עולם ישן, פתאום נהיה עולם חדש. אז אתה אומר, הנה זה כבר קיים, כן. בואי תראי את הדברים הטובים שזה עושה, וצריך ללמוד להתנהל עם זה פשוט. הגבינה כל הזמן זזה, מאיפה שאנחנו, אפשר לחשוב שהגענו לאן שהוא סיימנו איזה תואר וזהו, עכשיו אנחנו מפותחים לכל החיים. אוקיי. העולם הזה מאיץ את קצב ההשתנות שלו ואת קצב השינוי, ואנחנו חייבים להיות, כלומר, עדיף לנו להיות בטופ של בקצה של השינוי, כלומר, איפה שהשינוי מתרחש, שם להיות, שם יש תמיד הכי הרבה הזדמנויות. מי שנכנס לפייסבוק לפני שנתיים, היה לו הרבה יותר קל לתפוס מקום, להבין את הטכנולוגיה ולהיות במקום בולט ולעשות את הטעויות הראשונות אז, מאשר מי שנכנס היום. היום כבר יש יותר רעש, יש יותר אנשים, יש יותר תכנים מעניינים וכבר יותר קשה להתבלט, עדיין אפשר. אבל אנחנו צריכים לזרום עם השינוי הזה וללמוד אותו כל פעם. ופשוט לדבר בשפה תוכים. אחרת. כן. וללמוד, ללמוד את השפה של פייסבוק. כן. זה הסיפור. אוקיי, אז הזמן שזה לוקח לנו. מישהו פעם מדד כמה זה המשק מבזבז על זה שהעסקים יושבים בפייסבוק? אוקיי, לא ש... סליחה על השאלה. יש סטטיסטיקות על כמה אנשים נמצאים בפייסבוק ברמה של עד החל מהממוצע יושב על, לדעתי על על חצי שעה ליום בישראל, אני לא לגמרי זוכר כרגע את המספר, אבל יש גם אנשים שהפייסבוק שלהם פתוח מבוקר עד ערב. לא מומלץ. לא מומלץ מבוקר, שום דבר לא מומלץ במינון יתר. כן צריך לשמור על איזון, כן צריך להבין. זה בסדר שאנחנו, בתור בעלי עסקים, אנחנו שנכנסים לפייסבוק, אי אפשר להימנע ולא כדאי להימנע גם מהצד החברותי, מלהתכתב קצת, מלהגיב על סטטוסים של אנשים, על תמונות של אנשים. מי שיבוא לפייסבוק רק באיך אני הולך לעשות שם את המיליון ולצאת, יש דרך אחת שאפשר ללכת בה בשביל לא להיות מעורב בכלל. רוב הפעילות בפייסבוק אבל זה דרך להתערבב, זה דרך לדבר ולהגיב, ואת זה צריך אבל לעשות נכון. צריך להיות במינון, כדאי להתקין, יש תוספים לדפדפן של לראות כמה זמן היית בכל אתר. אוקיי, זה לגמילה. זה בשביל להיות מודעים לזמן, וצריך לפתח גם משמעת עצמית, כי מאוד קל באמת למצוא את עצמנו נכנסים למטרה אחת ופתאום גולשים באיזה אלבום תמונות של מישהו עם החתונה שאנחנו בכלל לא מכירים, לא אותו ולא אותה. אבל זה מעניין, חתן קלה, יש סרטונים, כן, מעניין. אז שם צריך את המשמעת העצמית בשביל ללחוץ על ה-X. אז יש תוסף כזה שאומר לך כמה זמן בילית באתר והוא גם מצלצל אחרי כמה דקות? אני בטוח שיש כאלה גם מצלצלים. אוקיי. אז הנה, תשתמשו בטכנולוגיות החדשות כדי להגביל. חיפוש בגוגל על סרפינג טיימר או בראוזינג טיים, וכל זה יעלה כל מיני תוספים. כן. תוסיפו את השם של הדפדפן שלכם, אז יעלה תוספים ספציפיים לדפדפן. וכדאי כן להיות מודעים, וגם למה שאנחנו קובעים עם עצמנו. כלומר, יש פה, אנחנו עדיין צריכים, פייסבוק כן יוצר לנו איזה בלגן בראש. אנחנו נכנסים לפייסבוק ויש שם
המון מידע, כאילו אנחנו מופגזים בכל כך הרבה סטטוסים ופרסומות בצד ואירועים שקופצים לנו וכל מיני, כלומר זה כן למי יוצר... שיש הפרעת קשב וריכוז זה לדעתי קטסטרופה. הפעילות בפייסבוק היא הדירה, כן, הנה, עוד, עוד ועוד ועוד דברים, אבל כן צריך לאזן את זה ונניח להתחיל את הבוקר, אולי לא להתחיל את הבוקר בפייסבוק, אולי או להתחיל את הבוקר בפייסבוק ולסגור אותו לגמרי, ואז לשבת ולעשות עם עצמנו בשקט, אפילו לפעמים אני סוגר את המסך של המחשב ויושב רק עם מחברת, או יושב בכלל בפינה אחרת בשביל לתכנן ולעשות את פעולת החשיבה על העסק שלא יכולה להתבצע כל כך כשאנחנו מול כל... בלי הפרעות ויזואליות כל הזמן. כן, שאנחנו קופצים מנושא לנושא כל רגע. יש עוד משהו שאני שמתי לב בפייסבוק. לא חשוב, אני נכנסתי בהתחלה לפייסבוק לפני שנתיים ממש ככה, כי הרגשתי שצריך, אבל לא עם הרבה חשק, ונסחפתי, זה די סוחף הדבר הזה. אבל שמתי לב, פייסבוק הוא מעין משהו משלים לנטוורקינג, אתה הולך למפגשי נטוורקינג ואתה פתאום רואה אנשים שאתה מכיר, פגשת אותה בפייסבוק. ממש מכיר, כן. ואז אומרים, או, זאת את, ראינו אותך. זה נורא נחמד, וזה יוצר ישר את החיבור, חוסך הרבה זמן הכירות. חוסך המון, כן. החיבור הזה הוא מאוד חזק ברגע שאנחנו, כי את כבר, היא כבר כאילו הראתה לך את התמונות של הילדים ושל המשפחה שלה. כן, ממש ככה. והיא ראתה את שלך, ואת כבר יודעת מה היא חוותה אתמול, והתמונות מהטיול האחרון. אז ממש, בעצם, עצם הגישה לפרופיל אחד של השני, עצם זה שאנחנו... יכולים להיפגש שם בפייסבוק, זה כאילו אנחנו יושבים אנשים עכשיו כל הזמן סביב המידע האישי. זה נכון, אני חושבת שפייסבוק גם גורם לנו להיות כבעלי עסקים לא מנוכרים עם העסק, אלא להבין שהעסק שלנו עם אנשים. זה לא חברתנו, זה אנחנו, זה הפרונט שלנו, זה התמונה שלנו. כן, נכון. בתור בעל עסק אנחנו חייבים להבין שאנשים ש... פעם הם אולי הם היו לקוחות רחוקים שלא ראינו אותם, עכשיו אנחנו יכולים לראות אותם, אנחנו יכולים להכיר אותם ואת המשפחה שלהם דרך פייסבוק, וזה בעצם עוד מרכיב מאוד משמעותי שיוצר את השינוי עכשיו בין עסק שמוכר לבין הלקוחות שמקבלים שירות. אני חושב שאנחנו נראה הרבה עסקים בהדרגה שמתייחסים באופן הרבה יותר אנושי ללקוחות שלהם, כבר לא רק כמכונה ליצירת הכנסות, אלא באמת מתוך בדיקה, הרי לבדוק היום מה באמת הלקוחות צריכים, זה כולה לכתוב סטטוס. כן. בדף אוהדים או בפרופיל האישי, ואיך אפשר לעזור לכם הכי טוב, אנחנו רוצים לצאת עם מוצר חדש, מה אתם צריכים, ואנשים יענו. כן. ואז אפשר, כלומר, אפשר לייצר מוצרים שמתאימים הרבה יותר, אפשר... ליצור את מערכת השיווקית שתפנה הרבה יותר בגובה העיניים ולא תפנה לאנשים כיצורים אי שם שנמצאים רק... כן, יש להם זהות, יש להם תמונה, כן. שזה דווקא נחמד, אני יכולה להגיד שאני מסכימה. אנחנו נצא לעוד שיר, והשיר הפעם הוא מהצד של הלקוחות, ואולי גם העובדים. השיר הוא We Are The Champions. בבקשה. חזרנו אליכם, כאן דקלמו, על ידי יושב עמרי רווח, ואנחנו משוחחים על הפייסבוק ועל כל נפלאותיו. ניסיתי קצת להראות את הצד השלילי של פייסבוק, אבל האמת, אין הרבה. זאת אומרת, זה בטל ב-60 לעומת הדברים הטובים שפייסבוק הביא לנו. ועמרי גם מסר לי דש מכל מיני חבר'ה שמסרו ככה על הקיר, נכון? דרך פייסבוק כמובן. דרך כן. פייסבוק כמובן. אז נזכרתי, אני חייבת למסור לך גם. על הקיר שלי אמרו לי, תמסרי לו דש בשידור. אז הנה, בשידור חי, אני מוסרת דש מאירנה. תודה. יש לנו מאורי ונילי. אורי ונילי. את נילי, כן, אפשר להרגיש את הצחוק. היא הייתה פה אתמול, אני חושב. אפשר להרגיש פה את האנרגיה של הצחוק. את האנרגיה של הצחוק, כן. נילי מקסימה. רואים מאשר. בהחלט. אגב, כן, ראיתי את השיחה שהתפתחה אצלך על הקיר לקראת השידור הזה, ובאמת היה אפשר לראות שכלומר, שאנשים מרגישים את השינוי הזה. אנשים מרגישים שפייסבוק הביא לנו, כלומר, אני לפעמים, כלומר, לחלק מהאנשים זה ממש מובן מאליו, אבל איך השינוי הזה
עד כמה עוצמתי השינוי ברגע שאנשים יכולים לדבר פתאום עם כולם, עם כולם, שאנחנו יכולים להגיע לכל בן אדם שאנחנו רוצים. כן, זה רק לא היה טבעי לנו. יש אנשים שזה לא, הם לא נולדו עם פייסבוק ביד. אף אחד מאיתנו לא. אז גם אתה לא נולדת עם פייסבוק ביד. נכון, זה סוד אבל. זה סוד? שלא נולד, כן. גיליתי? אז אני רוצה להחזיר אותך קצת אחורנית, לא לבטן עמך, אבל עדיין לתקופה שככה אחרי הצבא, ככה קצת עשיתי מחקר, תחקיר יותר נכון, וראיתי שאומנם אתה בא עם כל מיני גאדג'טים, יש פה על השולחן טאבלט ואייפון, ואני לא יודעת מה עוד אומרים מחזיק בכיס, ואני בטוחה שהוא מתעדכן בכל הטכנולוגיות האחרונות, אבל אומרי יש... מאחורי החזות הטכנולוגית הזאת עבר והווה שמאוד מאוד רחוקים מהטכנולוגיה והם הרבה יותר רוחניים, או בוא נגיד לגמרי רוחניים. אז תתחיל ככה מהקטע של המזרח, נסעת להודו, לתאילנד, לקמבודיה, מה חיפשת שם? מה הלך לך לאיבוד? אוקיי, נסעתי להודו אחרי הצבא, או שנה אחרי הצבא, ככה כמו כולם, כאילו ב... גם הייתי מרותק ממה ששמעתי על הודו, וכמו שיצאתי החלטתי עם עצמי שאני רוצה לנסות ולבדוק מה זה הרוחניות הזאת שמדברים עליה ולנסות מה שיגיע שם לבדוק. ידעתי בעצם כששמעתי כבר על ויפאסנה ויצאתי עם איזה מטרה כאילו לעשות. ויפאסנה זה השתיקה. כן, סדנת מדיטציה של 10 ימים, שתיקה והתבוננות בגוף ובנשימה. אוקיי. מנוגד לגמרי לפייסבוק. אוקיי. מצוין לפעמים גם בפייסבוק, לשתוק ולראות מה קורה בסטטוס, וכאילו, יישומי להכל. אוקיי. אבל, אז הייתי בהודו חצי שנה ככה, שבמהלכה גם עשיתי ויפאסנה אחת, איכשהו חבר שלי מהגסטהאוס הלך לקורס רייקי, אז לא היה לי מה לעשות, אז הצטרפתי אליו גם. ושם בעצם פעם ראשונה בקורס רייקי, זה היה עוד לפני הויפאסנה, פתאום התחלתי להבין שבאמת יש הרבה יותר מעבר למה שאנחנו שמים לב פה ביום יום. היה ככה ציור על הקיר של צ'קרות של בן אדם עם הצ'קרות שלו, עם השבעת מרכזי אנרגיה, ואז ביום השני אתה מסבירה לך לשים את הידיים מעל הבן אדם, ו... באוויר ולהרגיש, והנה פה אמורה להיות הצ'קרה הזאת וכאן הצ'קרה הזאת, ופתאום אתה קולט שוואלה, אתה באמת מרגיש משהו, זה כמו לשחק עם מגנטים. וכשאתה עשה זה, אז אין, וכשאתה מעל הצ'קרה, אתה מרגיש אותה בדיוק כמו הציור בקיר. ואנשים מושפעים מזה, הבאנו איזה מצ'ו כזה, ישראלי כזה, מישהו קשוח כזה שעשה טיול אופנועים, הוא התנדב לבוא לקבל טיפול ביום השלישי, כאילו ביום של הסיום קורסון. רייקיז, כן. ושבעה אנשים, שבעה תלמידים חדשים התנסו עליו בו זמנית ברייקי. שמו עליו ידיים, מעליו, לא עליו, מעליו. מעליו, תוך 30 שניות, הבן אדם עם דמעות כאילו... אתה לא יכול לעצור, כאילו, כל מיני דברים שהשתחררו וחזק לראות את ההשפעה הזאת. אחר כך ראיתי את זה עוד והבנתי שזה באמת כמה זה טבעי ברגע שמבינים איך, מה אנחנו באמת, אבל בהתחלה זה היה מאוד, זה היה שוק לראות את זה, עד כמה זה עוצמתי ועל זה שהעולם הזה קיים שם. אוקיי. ואחר כך מכל הרוחניות הזאת התגלגלת לעבודה בקמבודיה. כן. היה איזה סיפור שם שפגשת. עשיתי, הגעתי ככה, הייתי בעוד חצי שנה, אחר כך 3 חודשים בתאילנד, בלאוס עוד חודש, הגעתי לקמבודיה רק ככה בשביל להיות איזה שבוע כזה, כי ידידה אמרה שאני חייב לראות את קמבודיה, והייתה לי, רציתי לעבוד בחול, רציתי כאילו להישאר בחול איפשהו, חשבתי על יפן, לנסוע לעבוד לשם, הייתי עם המשאלה הזאת. ניסיתי למצוא אותה, מי ביפן אני יכול, איפה אני יכול למצוא עבודה שם, דרך האימייל. ואז הלכתי איזה יום כאילו לטיול בפנומפן. ביקשתי מאותו יום מהנהג שהסיע אותי כל יום קודם לכל המקומות התיירותיים. ביקשתי לו הפעם, פעם ראשונה שהבנתי את זה בטיול, הפעם תיקח אותי למקום שהוא לא תיירותי, למקום שהקמבודים הולכים אליו. אז הוא לקח אותי למיקונג ריבר, למיקונג איילנד, אי קטן מול פנומפן בירת קמבודיה, שהוא אי בתוך המקונג. המקונג מקיף אותו משני הכיוונים. מהר המקונג. כן. ובמעבורת בדרך לשם
יצא לי ככה, פתאום אני רואה את הסימן של דפי זהב על רכב, על רכב קטן. Yellow Pages, אתה מתכוון, כן. שאלתי את הבחור, גיליתי שהוא צרפתי על, על מה, מה הלוגו, ומדבר שהוא עובד בחברת דפי זהב קמבודיה, אין קשר לחבר'ה בארץ, לכל מדינה יש את ה-Yellow Pages שלה. וככה דיברנו קצת, אמרתי לו שאני מכיר, שאני עובד גם עם פוטושופ הרבה, והוא היה מנהל מחלקת עיצוב גרפי בחברה. אוקיי, ואתה, יש לך ידע בתוכנות גרפיות. כן, בכלל, עם מחשב כן נולדתי, אז כאילו, בכל התחום. אז דיברנו, הייתה לנו שיחה ככה נחמדה של 5 דקות, ונסענו כאילו לאי, בנפרד, אחרי 4 שעות, אני והנהג מוטו, הנהג אופנוע שהסיע אותי לשם, התקפלנו, חזרנו על המעבורת, פגשנו שוב את הצרפתי. זה מעבורת שכל רבע שעה יוצאת מעבורת במקרה. אז פשוט זימן לך אותו עוד פעם, כן? זימן אותו, זימן, שלף כרטיס ביקור הפעם, כשהמשכנו את השיחה, והוא אמר, תשמע, פלומפן זה מקום נחמד, אם אתה חושב להישאר פה, תדבר איתי, אולי נמצא לך עבודה. וישבתי עם עצמי ככה בערב וחשבתי על, אוקיי, אני עיצוב גרפי, זה משהו שאני יכול לעשות, אבל אני לא רוצה לשבת על מחשב עכשיו. הייתי נורא, היה מעניין אותי לבדוק את, את היכולות שלי עם בני אדם, איך השתנו והשתפרו במהלך הטיול. כי לפני זה הרגשתי שאני הייתי מאוד ביישן, ולא הרגשתי שיש לי קישורים חברתיים, וזה משהו שהרגשתי שהתפתח בטיול, ורציתי לבחון את זה בתחום של מחירות. וכך הלכתי, התקשרתי אליו ובאתי אליו לפגישה, ומברר שאין לו, שהוא לא יכול להחזיק מערבי במחלקה שלו, אין לו תקציבים לזה, אבל בוא תפגוש את המנכ"לית, אולי היא צריכה מישהו במחלקת המחירות. שם יש להם תקציבים להחזיק מערבים. כן. ובמקרה הייתה צריכה, אז... אז ישר התלבשת למחלקת מחירות, וככה בעצם תקפת את החשש שלך, את הביישנות שלך, התחלת ממחירות. כן. אבל זה קמבודיה, אף אחד לא יודע. נכון, מאוד קל שם, כן. אוקיי, בוא ככה, הזמן שלנו מתקצר, אני רוצה להתקדם. אז המנכ"לית הזאת היא, מה הקשר שלה לחברה, חוץ מזה שמנכ"לית? בהמשך התברר שהיא האימא של הבעלים. היא האימא של הבעלים, ואיפה הבעלים ישב? באותו מקום? הוא ישב באותו מקום, היה לו קומה משלו, אף אחד כמעט לא הגיע לשם. הוא לא ישב באיזה ג'ונגל עם... בהמשך. בהמשך? זאת אומרת, לא יריתי רחוק מדי. קיצור תולדות הזמן זה שאחרי... הפכתי להיות סוכן מכירות מצטיין מאוד מהר שם, ואז הוא גם התחיל להכיר אותי. אחרי שנה הוא מינה אותי להיות מנכ"ל, ונתן לאמא שלו לפרוש. בלי מכרז? בלי מכרז? לא, לחברה... נהדר. לא, בסדר. בחור מוכשר? אוקיי. ואז כשאני ניהלתי את החברה, הוא יכל... הוא בחור מאוד מיוחד. הוא מתחיל את הבוקר שלו ב4 בבוקר ביוגה, משתמש הרבה בדמיון מודרך, או לא מודרך, בדמיון, בשביל ליצור את הדברים שהוא רוצה ליצור בחיים שלו. בין השאר, הוא יצר לעצמו שהוא מקום באחד מהיערות בקמבודיה, שבו הוא... היה שוהה למשך תקופות של לפעמים 3 שבועות, היה מביא צוות של קמבודים שיעזרו לו ככה עם הלוגיסטיקה, וכך ישן על, על מיטת עץ בתוך קהילה ביער, עם כמובן עם המחשב, כמובן עם אנטנה לוויינית בשביל שיהיה לו גם אינטרנט. בארץ היו קוראים למישהו כזה שהוא קצת מסובב על הראש, נכון? כן, יכול להיות מאוד שבקלות היו מתייגים בארץ אנשים כאלה. שם מבינים שהוא גאון, כלומר, מתוך הדברים האלו הוא המשיך לפתח את החברה למקומות של, היה קשה, כאילו, שלא היה אפשר לדמיין. יש טכנולוגיה שנבנתה בקמבודיה, היום משמשת מעל 30 מדינות בעולם באתרי האינטרנט שלהם, של דפי זהב. אז מה שאתה אומר זה שמי שמאמין בכוח של הדמיון, הוא גם... בדמיון, ביוגה, בטבע, כן, בעשייה, הוא בנה, הוא קיבל אישור לבנות, יש לו בניין, בניין משרדים שהוא בניין משרדים מגורים חדש בצד השני של הנהר, הוא קיבל אישור מהמלך בשביל לבנות את זה מול ארמון המלך. בקיצור, הבחור עשה הרבה באמצעות הדמיון שלו. אנחנו ממש מתקרבים לסיום התוכנית, אנחנו הפסדנו פה את הקטע של 3 שנים בקמבודיה, ולאחר מכן חזרת לארץ וחיפשת את דרכך, ופייסבוק, בדיוק מנוגד לאופי הביישני שלך, נהיית... כן, כבר שאלתי, כבר לא הייתי ביישן אחרי...
כן. אחרי החוויות ב... מילה אחת על המהפכות החברתיות האלה באמצעות כל העצומות. כן. מה קורה? אבל באמת במילה אחת, מה הסיפור שם? אוקיי, כי ככה אמרת מקודם שאולי זה לא המהפכות, ראינו אותן עולות ויורדות, בפועל יש פה שיחה שנבנית, כלומר משהו, שיחה שהייתה מושתקת במשך עשרות שנים, עכשיו מתחילה סוף סוף לקבל ביטוי דרך הרשת החברתית, ואנחנו רואים שברגע שיש מספיק אנשים שאומרים אותו דבר, אז גם תמיד מישהו, מגיע מישהו שעושה צעד קדימה, דפני ליף, מקימה אוהל ופתאום גוררת ומביאה את האנשים. זה משפיע, זה מחלחל, אז היה גל ויהיה עוד גל, וכל פעם הגל הוא גדל יותר, זה מה שאתה אומר? הגל גם מייצר איזה שינוי בתודעה, כלומר היום קשור או לא קשור, ראינו כל מיני מנכ״לים של חברות בחירות, שלמה ינאי מטבע למשל, עוזב את טבע עכשיו ואומר אני הולך עכשיו לפעול לטובת הכלכלה. אז יכול, זה משפיע. זה משפיע גם... גם על התודעה שלנו. גם על התודעה של, של בעלי ההון, שאף אחד לא רוצה להיות, להרגיש שהוא החזיר. ואני לא אומר את זה עם קשר עכשיו לשלום העיניי, אלא לאנשים שנמצאים שם. וגם לתודעה שלנו, של להבין שבעצם, רגע, כל מעמד הביניים פה כאילו סובל, וכולם באותה סיטואציה עם אותו אוברדף, אז זה לא רק אני, זה לא רק שאני לא בסדר. וזה נבנה וזה יביא שינויים. אני רוצה לפני סיום להקריא לכם איזשהו קטע שלקחתי מהאתר של עומרי. הוא כותב ככה, פייסבוק, אני מאוהב ברשת הזאת. זה מה שאתה כתבת, חביבי. אני מאוהב ברשת הזאת ובמה שהיא הביאה. בעיניי זאת הרשת שנותנת את הכוח חזרה לאנשים, שגורמת לאנשים במדינה שלנו להכיר שוב אחד את השני, לא דרך העיניים של התקשורת, אלא באופן בלתי אמצעי. לדבר, לגבש דעות, להיות אכפתיים וללוות אחד את השני בחיים. נכון, יש שם לפעמים צעקות, יש לפעמים מראות קשים, אבל כמו שאני רואה את זה, זה בגלל שבמשך כל כך הרבה שנים היינו מנותקים ושמרנו הכל בבטן. זה הזמן שבו מלבנים כעת את הדברים. אז עם הדברים האלה נסיים. תודה רבה עומרי שהיית איתנו. תודה רבה. תודה לכם צופינו בבית וצופינו הנאמנים בפייסבוק. להתראות. כאן דקלה מור. איזה יופי. אני הולך לעשות ממכם סרט. בדרכים אשר הלכת, הדלתות שננעלו, החלומות אשר טיפחת, בשנים אשר חלפו, כל התשובות אשר חיפשת, הקצוות שנשארו פתוחים, אתה אולי עוד לא שמעת, בקרוב הם נפגשים. אתם אשר בכית בקרבות האבודים, כל האמת אשר רצית בלילות הארוכים, האנשים אשר שכחת, הקשרים בלב שנשברו, אתה אולי עוד לא שמעת, נפתחים.